אני קוראת לממשלת ישראל ולעומד בראשה, ראש הממשלה. הנשיא טראמפ פתח את הדלת. עידן אלכסנדר יצא דווקא לא חופשי, והדלת הזאת חייבת להישאר פתוחה עד שכולם, עד האחרון שבהם יעבור בה. ממשלת ישראל ניתנת לפני ההשכלה או ההפקרה. אני הייתי שם כשעסקה אחת כבר כמעט יצאה לפועל והיא התפוצצה. ואני רוצה שתדעו, שישראל מפוצצת עסקאות, היא מפוצצת אותן על הראש של בני הערובה. התנאים שלהם מיד מחמירים. המזון מצטמצם, הלחץ גובר. וההפצצות ופעולות צבאיות לא מצילות אותם, הן מסכנות את חייהם. 41 בני ערובה נהרגו באופן ישיר או עקיף כתוצאה מהלחץ הצבאי. והנה אני, דוגמה חיה למה שיכול לקרות כשהמדינה מתעקשת בלי לפוצץ עסקה. אילנה גריצבסקי, בן זוגה מתן צאונגוקר עדיין בשבי. ראש הממשלה בחר בבן גביר וסמוטריץ' על פנינו. הם מעדיפים להקים התנהגויות מעל המנהרות של מתן ויתר החטופים כאשר להציל אותם. ממשלת ישראל ממשיכה במודעת